שרלה. לא הבאתי את הסיגריות? אני ביקשתי שתביא לי. לא חשוב. בוא הנה. תלכי רגע לכיוון ההוא. באפריל בחופשת אילת, אני ושרלה. יאללה, כנסי עם הבגדים למים. טוב, יאללה, כנסי עם הבגדים למים. נו, כנסי למים עם הבגדים. אז הסתכלתי אתמול על הסיפורים של המסאז. חשבתי שאני רוצה מסאז שהוא הרגיל או הטיפול האחר, ברגליים, באגן. אז רשום מחיר, אבל המחיר בסוף המחיר גם עכשיו בואי תסתכלי. תסתכלי, בואי תצלמי אותי רגע מפה אני רוצה. אני נכנס למה איזה וידאו. כן. רגע, בואי. לא, היד שלי שם. כן, מה? איך אני? את מצלמת אותי. איך אני מצלמת? ככה, מסתכלת עליי. זה פתוח עכשיו? כן, אתה מצלם. אוקיי. לכבות, את לוחצת פה על האדום. אוקיי. עכשיו תסתכלי על היום, תמצלמי בינתיים, חבל. אבל זה סתם מצלם, דודי. כן, דודי, לך לים, אתה נראה מפחיד ככה. למה מפחיד? נו, כי זה מקרוב, זה אין הדג. עכשיו אבא נכנס לים. הולך להרביץ צלילה יחד עם התנינים. תנפנף. בישיבה בסטייל. זהו, אבא נעלם בים. אנחנו אחראים.